בעזרת השם נעשה ונצליח היום בסייעתא דשמיא נלמד אחד הפסוקים המיוחדים בספר קהלת. כל ספר קהלת הוא מיוחד, אבל שלמה המלך בחוכמתו כשכתב את הפסוקים, כל פסוק יש לו כמה וכמה משמעויות, כמה וכמה דברים צריך לדעת ולהבין את עומקם של פסוקים. הפסוק מדבר בספר קהלת בפרק ט' פסוק י', אומר שלמה המלך, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. כאן המפרשים את הפסוק הזה בשתי אופנים. אופן אחד, מה שאתה יכול לעשות תעשה, תחטוף, תאכל, תשתה, תבלה, תהנה, תעשה מה שבא לך בראש. אבל כל זה בתנאי שאתה חושב שאין שם דין וחשבון. בשאול אין גיהנום, אשר אתה הולך שם. אם אין, תעשה. מעין מה שאמר שלמה המלך, שמח בחור בילדותיך, ודע כי על כל אלה הביאך אלוקים במשפט. אבל מעין זה. הפירוש השני, שעליו אנחנו נדבר, הפוך. כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה. מה שאתה יכול לבוא ולעשות בעניינים של קדושה, בעניינים של מצוות, תעשה. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. בעולם הזה אתה תוכל לעשות, בעולם הבא אתה לא תוכל לעשות. הדברים הללו, הפסוק הזה, הדין הזה, זה גם הובא בגמרא במסכת שבת דף קנ"א עמוד ב, במילים אחרות, בשוני אחר, עשה בעודך בידיך. מה הפירוש? כל זמן שזה בידיים שלך תעשה. אחר כך, זהו, אתה לא תוכל לבוא ולעשות. אבל יש לבוא ולדקדק בפסוק, מה זה כל אשר תמצא ידיך לעשות? מה זה תמצא ידיך? שהיד שלך תמצא לעשות? תכתוב, כל אשר תוכל לעשות. מה זה תמצא? בדרך כלל, איזה אדם מוצא מציאות? יש אנשים שיש להם גלאי מתכות. הם הולכים לחוף הים, עוברים בחוף הים, הלוך ושוב, מנסים למצוא. פה הוא מוצא איזה טבעת שנשכחה, פה הוא מוצא איזה מטבע, פה הוא מוצא סתם איזה פחית ישנה. הוא מצען, זה העבודה שלו. פעם אחד אמר שהוא הצליח לאסוף ביום אחד 3,500 שקל. מהבוקר עד הערב. ברוך השם, יש לו פרנסה. זה יאוש בעלים בטוח. פה הוא מוצא איזה טבעת, פה הוא מוצא איזה תכשיט, פה הוא מוצא איזה משהו. סוף היום, 3,500 שקל. אבל זה אדם שבא למצוא. מה זה כל אשר תמצא ידך לעשות? מה אתה בא למצוא? מה זה למצוא? אתה הולך לחפש משהו? אם מגיע, אני עושה. כל אשר אני אוכל לעשות. מה זה תמצא? התשובה לזה, המצען הזה, זה שעובד במציאות. תשאל אותו, תגיד לי, אתה יודע מה אתה הולך למצוא היום? לא. אתה מוכן שאני אעשה איתך עסק. מה העסק? אני נותן לך $100, כל מה שאתה מוצא, שלי. אתה מוכן? הגמרא אומרת במסכת נדרים דף נון, משישה דברים מתעשר רבי עקיבא. אחד מהם היא דבר כזה. רבי עקיבא היה לו איזה סכום, אמר להם לאלו שמוציאים מהים, מה שאתם מוציאים מהים שלי היום. מה שמוצאים, תוציאו דגים, תוציאו רשתות קרועות שלי, לא משנה מה, זה העסק. הוציאו באותו יום אוצר, הביאו לרבי עקיבא, זה אחד הדברים שהתאשר רבי עקיבא. עכשיו, תבוא למצען הזה, תגיד לו, קח $100, אתה מוכן שכל מה שזה? אם יש לו שכל, הוא יגיד כן. למה? רוב הזמן, מה הוא מוצא שם? מפתחות שבורים, פחיות חלודות, ביום שהוא מוצא איזה תכשיט, בסוף הוא מגלה שזה סתם ברזל. $100 זה בטוח. אבל יש אדם שלא, לא, לא. מה תקשיב, אני לא. אני, יש לי מזל, לא שווה. לא שווה לי למכור את המזל שלי בעד $100. ראיתי שנפוליון, פעם שאלו אותו איזה גנרלים אתה רוצה. הוא אמר, אני לא רוצה לא גנרלים חכמים, לא יפים, לא לוחמים, לא מוצלחים. רק גנרלים שיש להם מזל. זהו. גנרלים שאין להם מזל, אני לא רוצה אותם. אפילו אם הם הכי חכמים בעולם, אפילו אם הם, לא משנה מה. לא רוצה אותם. טוב,
היה מעין זה, היה אדם אחד שהיה מנהל עבודה, והביא הרבה אנשים לעבודה שלו. כולם רוצים לבוא לעבודה, זה עבודה מיוחדת, זה משהו מיוחד. טוב, כולם התקבלו בריאיון עבודה, התקבלו על הריאיון. סוף הריאיון, המזכירה באה, כותבת את החוות דעת שלה, כל אחד עם העניינים, כל אחד עם פה, והיא מגישה 500 טפסים. 500 טפסים לבוס שלה. הבוס שלה אומר, תקשיבי, קחי 495 הראשונים שעולי לך, שימי בפח. למה? אני עובדת על זה חודשיים. שימי אותם בפח. שמה. את החמש האחרונים הוא עבר עליהם, בחר אחד, כל השאר לפח. אבל תגיד לי, אבל למה אתה עושה ככה? אולי היה שם ב-495 מישהו יותר מוצלח מהחמישה האלה. אמר, לא אכפת לי מה. אני לא רוצה כאלה לא מוצלחים שאין להם מזל. אם הם נפלו ב-495 הראשונים, אין להם מזל. שימי אותם בפח. אני רוצה את האלו שיש להם מזל, שנשארו אצלי. זאת אומרת, אדם שיש לו מזל, כולם רוצים אותו. אז אדם שיש לו מזל במציאות, הוא לא מוכן למכור את המציאות שלו. הוא יוצא בשביל למצוא. אבל רגע, אולי לא תמצא. אין אולי לא תמצא. אני הולך, ואני אצליח, ואני אמצא. אומר לך שלמה המלך, תדע לך, תדע לך, כל אשר תמצא ידיך לעשות בכוחך, עשה. אם אתה מוכן לעשות בכוחך, בכוח שיש לך לעשות דברים, אתה תמצא. אתה תמצא, אל תנסה לאמר על זה אולי לא תצליח. לא. אתה תצליח ואתה תמצא. רגע, אבל אולי לא. אין אולי לא. אין אולי לא. זה מעין מה שהגמרא אומרת במסכת ברכות ופלמת ב' עמוד ב'. חסידים הראשונים היו שואים שעה אחת, ומתפללים שעה אחת, וחוזרים שעה אחת. שואלת הגמרא, אז רגע, שלוש תפילות ביום זה 9 שעות ביום, רק עסוקים בתפילה. מה עם כל שער היום? מה עם תורה? מה עם מלאכה? אומרת הגמרא, מתוך שחסידים הם, תורתה משתמרת ומלאכתה מתברכת. יש סייעתא דשמיא. לדבר הזה קוראים סייעתא דשמיא, לצערנו בעולם הרחב קוראים לזה מזל. זה סייעתא דשמיא. אם אתה כל אשר תמצא ידיך לעשות בכוחך עשה, אל תדאג. אומר אלוקים, אתה תמצא, אתה תצליח, ואין לך מלחשוש. אבל בזה בתנאי שתי תנאים. תנאי ראשון, כל. שזה יהיה הכל. לא תגיד, אתה יודע מה, אני 50% עובד. חצי קלט שאני עובד. דבר שני, זה בכוחך עשה. אתה הולך ואתה עושה. ובאמת, אם אנחנו נשים לב, כשמשה רבנו הולך לפרעה למצרים, הוא חושש בהתחלה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אין לי פה, אין לי מה, איך אני אדבר, אני ערל שפתיים, כבד פה או כבד לשון. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רגע, מי שם פה לאדם ומי עשו מילם? אומר לו, אתה, אמר משה רבנו, אני לא יכול לדבר, אני... הלו, תלך, עד הסוף, אני אעזור לך. אני אעזור לך, אני אעשה. רגע, אבל איך אני אצליח? אל תשאל שאלות. כל אשר תמצא עדיך לעשות בכוחך עשה. הלך משה רבנו, והצליח. זה בדיוק גם מה שקרה כשעם ישראל היו במצרים. היום אמרתי את זה בסייעתא דשמיא. עם ישראל, שהם הגיעו לסיטואציה הזאת של קריעת ים סוף. אומר המדרש, באותה שעה הם היו דומים ליונה, שנכנסה לקן שלה, כי נץ רודף אחריה. ובתוך הקן יש לה נחש. מה היא עושה? פה יש לה נחש, פה יש לה נץ. מה היא עושה? מנופפת בכנפיים, מנופפת, עד שמגיע הבוס שלה, האדון שלה, בעל הבית, בעל היונה, מגרש את הנץ, הורג את הנחש. זה מה שהיה, עם ישראל נמצאים בסיטואציה כזאת. צד ימין, צד שמאל, מדבר, קדימה, ים, אחורה המצרים. התחילו לצעוק להשם, אמר הקדוש ברוך הוא, לקפוץ לים. עכשיו רגע, למה לקפוץ לים? למה? לברוח מהמצרים? עדיף לברוח ימינה. ימינה. שמאלה. קפוץ לים. זה אפילו לא היה בשביל לקדם אותם בדרך, כי בפירוש המשניות לרמב״ם במסכת אבות, הוא כותב שם בפרק ה' שהם בכלל לא עברו מצד לצד, כמו שאנשים מבינים, נקרא ים סוף לשתיים, עברו מהצד הזה לצד השני, ואז התקדמו במסלול שלהם לארץ ישראל. לא, מהרמב״ם זה היה בצורה של קשת. הם עברו מצד אחד לצד השני. כל התכלית היה כדי לברוח מהמצרים, אז שיברחו ימינה, יברחו שמאלה. לא, בא נחשון בן עמינדב, קופץ. הלו, בשביל מה אתה קופץ? מה התכלית שלך, מה התוצאה שלך? שיברח מהמצרים? לפני ימינה. נטל לך על ימינך או על שמאלך. למה אתה? מה התשובה? אני
כל אשר בכוחי לעשות אני עושה. הקדוש ברוך אומר לי לעשות, לקפוץ, לעשות, אני לא חושב רגע, מה יצא לי מזה, זה לא מקדם אותי, יותר כדאי לי לפנות ימינה, אתה יודע מה, שמאלה נראה לי עדיף. קופץ, הולך ועושה. עוד יותר. חז"ל באים ואומרים שים סוף נקרא ל-12. כל שבט ושבט נקרא לבד. נקרא לבד, נקרא לבד, נקרא לבד, נקרא לבד. מה זה אומר? הרמב״ם מצייר את זה בפירוש המשניות, זה ציור יפה של הרמב״ם. אומר, זה כמו קשת קטנה, מעליה קשת יותר גדולה, מעליה קשת יותר גדולה, מעליה קשת יותר גדולה, ועליה קשת יותר גדולה, עד שהאחרון היה לו קשת ממש ממש ענקית. דרך אגב, על זה אמרו דורשי רשומות, שזה הכוונה, מה שהגמרא אומרת, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, שלפעמים הזיווג הוא קצר, צ'יק צ'ק אדם מוצא, לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת יותר, לפעמים בן אדם בן 75 מתחתן. למה החביבי, אתה בסוף המסלול. אין מה לעשות. אבל, לענייננו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים משהו מיוחד. כל שבט קיבל בדיוק את הרמה של כמה זמן הוא יצטרך ללכת בתוך ים סוף. את הרמה של כמה זמן הוא יצטרך לבוא ולהראות את המסירות נפש שלו עד שהוא יגיע חזרה. כל אחד, לפי המחשבות שלו, לפי העניינים שלו, לפי הדרכים שלו, הקדוש ברוך הוא סידר את זה. כל שבט לפי מה שמגיע לו. היה שבט שצ'יק צ'ק, נכנס יצא. היה שבט, היה צריך לעשות מסלול יותר ארוך. היה שבט יותר ארוך. וזה בעצם הרעיון שכל אחד במסלול שלו, כל אחד בדרכים שלו, אבל הוא הולך, הוא מתקדם. יכול להיות שבסוף אתה תגיע לחוף, מבטחים פה, יכול להיות קצת יותר, יכול להיות קצת יותר. אבל אם אתה לך בכוחך לעשות, עשה, יהיה מציאות, יהיה דברים. דרך אגב, הזוהר הקדוש, בתיקוני הזוהר, בספר מתוק מדבש, על תיקוני הזוהר, תיקון למד, דף עין דלת עמוד בית, עמוד אף נון תת, הוא מביא שבזוהר בפרשת יתרו, דף פי גימל, סוף עמוד בית, ובפרשת בו, דף למד חטא עמוד א', באים ודן הזוהר בשאלה, למה הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה מזכיר את יציאת מצרים? תפילין, זכר ליציאת מצרים. ציצית, וריתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מארץ מצרים, ארץ מצרים, ארץ מצרים. אז הוא מסביר ואומר, כי להיות חוזק הגלות ושעיבוד ישראל ביד מצרים, היה כל כך תקיף, ולולא כוח הקדושה והפלא הגדול שעשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, כמעט נמנע גאולתם. ולכן כל התורה תלויה בזה, וכל המצוות, והמועדים, והשבתות, ופתח כניסת ישראל אל התורה היה זה. מה זאת אומר? 50 פעם, אומר הזוהר, 50 פעם נזכרים בתורה. להורות שעם ישראל זכה לחסד על ידי 50 שערי בינה, ויצא מכמעט 50 שערי תומה. היה 49 שערי תומה, היה צריך לצאת מ-49 שערי תומה ולהיכנס לשער של קדושה, ומשם הוא עלה, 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 עד שער ה-50. אבל מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, הבסיס של כל יציאת מצרים הייתה תוקף גדול, שכביכול לך הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם, אני השם ולא אחר. זה מכיוון שבכוח הטומאה שהייתה שם אומרים, שאם היה יורד מלאך, המלאך היה השם ירחם מתקלקל. המלאך. למה? כל כך טומאה היה שם במצרים, כל כך תינופת של עבודה זרה, של גילוי עריות, של כישופים. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני יורד, אצל הקדוש ברוך הוא אין טומאה, אין לא שייך מושג של טומאה, אני יורד. וזה הסיבה שזה היה נס כל כך גדול שהתורה לא מפסיקה להזכיר לך. תזכור יציאת מצרים, יציאת מצרים, יציאת מצרים, יציאת מצרים. אבל מה בעצם היה יציאת מצרים? אומר הכתוב שעם ישראל באותו זמן היו במצב של ועת עירום ועריה. לא היה להם שום זכות, שום דבר, שום דבר, כלום, כלום, כלום. ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי. מסבירים חז"ל, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אני צריך מכם שתי קפיצות למים, יותר נכון קפיצות עם דם, דם פסח, דם מילה. מה זה דם פסח? שחוט את האלוהים של המצרים. מה זה דם מילה? מסירות נפש, לחתוך איבר הכי רגיש בגוף, ואתה יודע, אתה לפני מסלול למדבר, חום אימים, לא מחכים. זה היה באותו יום שהם יצאו, הם מעלו, ועם ישראל עושים את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, עשיתם את הכאב הזה, עשיתם את הסכנה הזאת, כאב פיזי וכאב נפשי, רוחני, הכל יהיה בסדר. מה זאת אומרת הכל יהיה בסדר? אני אבוא ויגאל אתכם ויושיע אתכם ויציל אתכם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה.
רגע, אבל עבדנו עבודה זרה. רגע, אבל היינו ב-49 שערי תומה. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, אבל אתם קפצתם לים. אני לא יעזוב אתכם. אני לא יעזוב אתכם. אני אבוא ואני יושיע אתכם. אני אבוא ויגן עליכם. דרך אגב, יש בזוהר הקדוש דבר מופלא. זוהר הקדוש אומר שאדם שעוסק בעבודת הבורא, זה מובא בתיקוני הזוהר, תיקון סמכתת, דף קופי עמוד ב', ברנש דישתדל בפולחנה דמרה. כל הבריאות שבעולם, כל בריאן דאלמה, אינון בסייעת הדילה. כל אדם שעוסק בעבודת הבורא כראוי לו, כל הבריאות שבעולם מסייעים לו לעבודת השם יתברך. כמו שאמרו חז"ל בברכות דף ו' בסוף עמוד ב', כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. ואפילו שרפים וחיות ואופנים לא נבראו אלא לעזור לו, אלא לסייע בעדו. זאת אומרת, עד כדי כך, זה הדרגות. אם אתה עובד את השם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אבוא ואני אסדר לך, אני אבוא ואסדר לך את החיים. הכל, הכל, הכל. רגע, אבל מה עשיתי? אתה יודע מה עשית? קיבלת על עצמך לבוא ולעבוד את השם, קיבלת על עצמך לבוא ולהיות בבחינת ואיך מתבוססת בדמייך. דרך אגב, אם אנחנו נשים לב, יש דבר מאוד מיוחד מה שהיה שם במצרים. היה להם שתי דברים. היה להם גם כאב של הגוף וגם לחצים נפשיים. לך תדע מה המצרי יעשה לי. לך תדע מה המצרי יעשה לי. יבוא ויראה שזבחתי את אלוהיו. למה זה ככה? חשבתי לבאר את זה בסייעת הדשמיה על פי דברי הזוהר. הזוהר הקדוש בתיקונים, בתיקון סמכתת דף קוף ב' עמוד ב' במתוק מדבש, זה עמוד נון א' שם. הוא אומר שהחטא של אדם הראשון פגם גם במחשבה וגם במעשה. הוא גם חשב לחטוא וגם במעשה. אומר, מי תקנו אותו? אברהם ויצחק. אברהם התנסה במחשבה. יצחק במעשה. ויעקב היה כולל את שתיהם. מה הפירוש? יעקב כולל את התיקון של שניהם, כי היה לו צרות במחשבה שהיה מתיירא מעשיו ומלבן, והיה לו גם מעשה של מכירת יוסף, ובו נשלם תיקונו של אדם הראשון. לכן הגמרא אומרת בבבא מציעא דף פ"ד עמוד א', יופיו של יעקב כאין יופיו של אדם הראשון. למה? כי יעקב תיקן את חטא אדם הראשון לגמרי. עכשיו, מה אנחנו לומדים כאן? לומדים כאן דבר מופלא. אדם שיש לו כל מיני מחשבות, לחצים, חרדות, עניינים, פחד, לא יודע מה יהיה, מה יהיה, יהיה ככה, יתנהל ככה, יתנהל ככה, זה מחפר לו על עוונות של מחשבה. עם ישראל חטאו גם במחשבה שהיו במצרים. היו צריכים גם לחפר בעניין הזה של מחשבה, לא רק במעשה. אז מה עשה עשו בגוף של מילה? מחשבה, לתקן את העוונות של המחשבה, של העבודה זרה, של כל הדברים הללו. קדוש ברוך הוא אמר, אין בעיה, יהיה לכם את הפחד הזה, מה יעשו המצרים, מה יעשו זה, זה יתקן אתכם. נחזור חזרה לנושא הזה, שעם ישראל גם הם קפצו למצרים, גם הם קפצו לים, בוא נקרא לזה, לדם הזה. ובעצם זה מה שבא והביא להם את הישועה הגדולה, וכשהם יצאו למדבר, זה גם בעצם הייתה קפיצה. והקדוש ברוך הוא אומר, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, שדרך אגב, עד היום, 3,333 שנים, אחרי יציאת מצרים, אנחנו עדיין מזכירים את זה בתפילות, בימים נוראים הזכרנו את זה, בתפילת 18, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. מה בעצם אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תזכור, לפני 3,333 שנים יצאנו כאובים, מיוסרים מאיפה וממצרים. את המסירות נפש הזאת תזכור. תזכור. וכל הנס הזה של יציאת מצרים, בזכות מה הייתה? בזכות הנושא הזה של יציאת מצרים, בזכות הנושא הזה של כל אשר לעשות בכוחך עשה. דבר נוסף. מה הפירוש? כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. מה זאת אומרת? ברור שאחרי המוות אין את זה. אז יש במדרש רבה, בדברים, בפרשת ויתחנן. בסוף הפרשה, אומר על הפסוק, אז יבדיל משה שלוש ערים. משה רבנו, קדוש ברוך הוא אמר לו, אתה זהו, אתה צריך לא לזכות, אתה לא נכנס לארץ ישראל, צריך להחזיר ציוד.
טוב, מה אני יכול לעשות בינתיים? איזה עוד מצוות אני יכול לעשות מעבר לירדן? אומר הקדוש ברוך הוא, צריך לעשות ערי מקלט. שלוש ערים עושים בארץ ישראל, שלוש ערים בעבר הירדן. מה עושה משה רבנו? אומר, טוב, של עבר הירדן אני עושה. אז יבדיל משה שלוש ערים. למה? כל אשר תמצא ידיך לעשות בכוחך עשה. אומר המדרש, כל מה שאתה יכול לעשות מצווה, עד שכוחך עליך עשה. למה? משאדם בטל מן העולם בטלה מחשבתו. אחרי שאדם בקבר, זהו. לא תוכל לעשות שום דבר, שום רעיון, שום עניין. כל מה שאתה יכול לחטוף מצוות חטוף, עד שאתה בחיים, וכן עשה משה. מה שאתה יכול לבוא ולעשות, מה שאתה יכול לבוא ולחטוף, תעשה את זה. וזה מה שמשה רבנו עשה, וזה מה שגם אומרת הגמרא בערובין. דף נ"ד עמוד א', אמר לו שמואל לרב יהודה, שיננה, אתה בחור משונן, חריף, חטוף ואכול, חטוף ושתי, מה שאתה יכול לבוא, מה שאתה יכול לבוא ולעשות, תעשה. זה מגיע לך, תעשה, זה מגיע לך, תעשה. רגע, אבל אני כן יכול, אני לא יכול, לא משנה, תעשה. תעשה, תחטוף, תצליח, תצליח, לא תצליח, לא תצליח. ובאמת בפסיקתא רבתי, בהוספה א' בפסקה ג', מביאים על הפסוק הזה, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, העולם הזה דומה ליבשה ולערב שבת, והעולם הבא לים ולשבת. אם תיקן אדם בערב שבת או ביבשה, אוכל בשבת או בים. ואם לא תיקן ביבשה או בערב שבת, בים או בשבת, מה יאכל? הוא משווה לשתי דברים. למה הוא משווה לשתי דברים? גם ליבשה ולערב שבת. זה נקרא העולם הזה. שתי דברים יש בזה. קודם כל, יבשה זה מקום שאתה יכול לבוא ולפעול. ערב שבת זה הזמן שאתה חייב לפעול. אז זה גם מבחינת המקום, גם מבחינת הזמן. עולם הבא זה שווה לים ולשבת. זה המקום שאתה לא יכול לפעול בו, וגם הזמן שאתה לא יכול לבוא לפעול בו. זה מה שאמר הפסוק. כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, כי אין מעשה, אתה לא יכול לבוא ולפעול, וגם חשבון, גם אין מושג של זמן. ואין שם גם דעת וחוכמה בשביל אשר אתה הולך שם. ולכן אומר הפסיקתא, אם אתה יודע וקולט שזה עכשיו יום שישי, אתה 10 דקות לפני שבת, ולא הכנת את השבת. מה אתה עושה? שמעתי סיפור, איזה רב אחד סיפר, דבר מופלא. יש לו הרבה ילדים, אשתו בישלה את כל השבת, הכל על הפלט המוכן, רבע שעה לפני שבת, אשתו הסתובבה, בטעות נתפס לה החולצה בפלטה, משכה את הפלטה איתה, כל החמין, הדגים, הכל על הרצפה, רבע שעה לפני כניסת שבת. אפילו לא לפני הדלקת נרות, שאתה אומר, אתה יודע מה, אני אשים איזה משהו בתנור חצי שעה. רבע שעה לפני שקיעה. מה אתה עושה? נגמר. נגמר. בשבת אוכלים קר, אוכלים לחם עם סלטים, מה יעשה? למה שבת? יום שישי זה זמן מצומצם. מצומצם, מצומצם, מצומצם. מה אתה יכול לעשות, תעשה. מה אתה יכול לעשות? ברבע שעה הזאת, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לשים ביצים קשות על הגז? תשים לפחות זה מה שיהיה לך. אתה יכול לעשות ולשים איזה חביתה, שיהיה חביתה לשבת? תעשה. מה אתה יכול לעשות? זה זמן מצומצם. זה מה שאומר פה הפסיקתא. תדע לך, הזמן שלך מצומצם. מה אתה עוד יכול לעשות? תעשה. מעין זה באוצר המדרשים, באייזנשטיין, מדרש ילמדנו עמוד 225. הוא בא ואומר, משווה את זה לזמן שהנר דולק. אומר, כל זמן שהנר דולק, עכשיו אנחנו יצאנו מראש השנה. מי שהיה רצה לבשל בחג, אז הדליק נר, 48 שעות, 72 שעות, שיהיה לו הרבה. אם הנר הולך להתקבות, מה הוא עושה? יכול להוסיף לו שמן. יכול להוסיף לו שמן. רגע, אבל אם הנר כבר קבע, תוסיף שמן, תוסיף דלק, תוסיף טרמפנטין, תוסיף אלכוהול, 100%. הנר לא ידלק. למה? נכבה. אומר המדרש, כל אשר בכוחך, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך, עשה. מה הפירוש? כל זמן שיש לך טיפת כוח שאתה חי, כל טיפה של שמן שאתה מוסיף, זה ממשיך הלאה לדלוק, ממשיך הלאה לבעור. ברגע שנכבה, נגמר. לא יעזור שום דבר, לא יעזור שום פעולה, לא יעזור שום... אין.
נגמר. גם על זוהר אותו דבר בפרשת פנחס, דף רשקף עמוד א', אומר גם את הדבר הזה. כמה יאות ללברנש בעוד דבוצינה דליק ושריה על רשה, בעוד שהנר דולק ושורה על ראשו, להשתדלה ולמאבד ראותה דמרה, שיבוא ויעשה את רצון אלוקיו, את רצון אדוניו, בגין, בגלל, דאו נאור הדבוצינה, יהיו כוח דשריה עליה, הנר העליון, הנשמה העליונה, זה הכוח ששורה עליו. ועל דקתי ויגדלנה כוח אדוני. כוח השם דאו כוח דשריה על רשעון דצדיקאיה, וכולנון דמשתדלין בראותה דמרהון. מה הפירוש? אומר, מה הפירוש ואתה יגדלנה כוח השם? בספר במדבר, פרק י' פסוק י' ז'. אומר, יש כוח מיוחד ששורה על הצדיקים, כוח רוחני, לכל אלו שמשתדלים לעשות רצון אדוניהם. ואת זה על מה הוא דורש הזוהר? על כל אשר תמצא עדך לעשות בכוחך עשה. מה פתחנו ואמרנו? מה זה תמצא? מה התשובה? אתה ודאי תמצא. אם אתה, בבחינת האלו שמשתדלים ברועתה דמרהון, ברצון אדוניהם, ברצון הבורא, אתה ודאי תמצא. אתה תבוא, אתה תעשה, ועל זה נאמר, ואתה יגדלנה כוח השם. הקדוש, הכוח של, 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 של הקדוש ברוך הוא נותן לך, הוא יגדיל אותו, הוא יוסיף לך, הוא ייתן לך עוד. למה? כי אתה עושה רצון השם. זה מה שאומרים לגבי השמיטה, שנה הזאת שנת שמיטה. אנחנו אומרים בשנת שמיטה, גיבורי כוח עושה דברו. אומר המדרש, אתה יודע מי זה גיבורי כוח? אחד שרואה את שדהו בורה ושותק, כרמו מופקר ושותק. זה גיבורי כוח, זה כמו מלאך. הוא רואה את העסק שלו, חרב מול העיניים ולא עושה כלום. זה נקרא גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אם אתה גיבורי כוח, וציוויתי את ברכתי לכם. יהיה לך ברכה מיוחדת, ברכה שאין, אתה לא תצטרך לדאוג לפרנסה. רבנו בחיי בפרשת ואתחנן, בפרשת, כן, סוף פרשת ואתחנן, הוא בא וגם בא ומזכיר את הדבר הזה, שכל אשר בכוחך לעשות, עשה, והוא אומר, ומפני זה האדם יבוא וישמור ויעשה את כל המצוות שיש. מה זה את כל המצוות שיש? נקרא את הלשון שלו. ומפני זה יתחייב האדם להשתדל במצוות בעולם הזה, שהוא עולם המעשה, ולא עולם הגמול, כדי שיתול שכרו בעולם הבא, שהוא עולם הגמול, ולא עולם המעשה. ועל דרך זה אמרו חז"ל, עבודה זרה דף ג' עמוד א', את ההשוואה הזאת שאמרנו במדרש, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת, מי שלא טרח, מאיכן הוא אוכל. לכן, הוא אומר, שהאדם צריך לבוא ולהתחייב, והתחייב כמו כן שיזהר במצווה קלה כבחמורה, כמו שציוו חז"ל באבות פרק ב' משנה א', שאינו יודע ערך שכר המצווה, איזו מצווה שכרה מרובה ואיזו מצווה שכרה קל. זה כמו אדם שמגיעים אליו אורחים בשבת, הוא לא יודע מה האורחים אוהבים. רוצים לאכול בשרי, רוצים לאכול דגים, רוצים לאכול מרק. אם הוא לארג' והוא אוהב את האורחים, עושה את הכל. עושה את הכל. אז אתה לא יודע איזה מצווה בדיוק תבוא ותביא אותך לחיי העולם הבא. מה תגיד? אתה יודע מה? אני אגיע לשם, אני אבדוק, אני אראה מה, ואז אני אחזור לעשות. לא. אין אחרי המוות תוספות ושלמות. אין כלום. המאירי, לקראת סוף פרק ד' באבות, הוא גם מביא את הדבר הזה. והוא אומר, אם האדם יבוא ויתבונן בפסוק הזה, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, אתה יודע מה זה מחייב אותו? זה מחייב אותו לא להוציא רגע אחד לבטלה באבלי העולם, זולתי בהכרח הצריך. למה? כי ברגע שיש לך עכשיו רגע שאתה יכול לבוא ולמלות אותו תורה, אתה יכול לבוא ולמלות אותו מצוות, אתה יכול לבוא ולמלות אותו קדושה, למה אתה לא עושה אותו? הרי כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה. אתה יכול לעשות, למה אתה לא עושה? הרגע הזה מת. מי יחיה את הרגע הזה? בשאול? בגיהנום? לעתיד לבוא? זה לא יקרה. ובאמת השלה הקדוש בראש השנה, בפרק דרך חיים תוכחות מוסר, הוא בא ואומר שהאדם צריך לחזק את עצמו, מה יקרה לו אחרי המוות? האם את המצווה הזאת שמגיע עליו, שאין לו עכשיו כוח לעשות, אחרי המוות הוא יוכל לעשות אותה? אדם קם בבוקר לתפילה, אין לו כוח להתפלל, לא בא לו, לא בא לו, נו מה נעשה? אתה יודע מה מתאים לו? מתאים לו כוס קפה וקור אסון. אבל רגע, אסור לאכול לפני התפילה. אתה יודע מה? טוב, אז רק קפה. קפה מותר, בסדר. נו, תתפלל. אתה יודע מה? אני אתפלל מנחה שתיים. אבל אתה לא אנוס.
אני לא מתפלל שתיים, אתה יכול להתפלל, לא, אין לי כוח עכשיו, לא בא לי. כמה אתה בתוך הקבר תהיה מוכן לשלם כדי שיתנו לך לקום מהקבר ולהתפלל? אחרי שאתה תראה כמה גודל השכר והמעלה של מי ש... של תפילה אחת. וזה היום הכל בידיים שלך. הכל בידיים שלך. כוח הבחירה זה בידיים שלך. המסילת ישרים בפרק ד' אומר שכל אשר תמצא עדך לעשות בכוחך עשה. אתה יודע מה זה? זה הבחירה שלך. זה בידיים שלך. אתה בוחר. תבחר מה אתה רוצה. רוצה חיים כאלה, רוצה חיים כאלה, רוצה לעשות מצוות, רוצה... אתה הכל בידיים שלך. אחרי המוות אין בחירה. אבל כל זמן שאתה בחיים חיותך, אתה יכול לבוא ולעשות את הדברים האלו. ובאמת, אדם שרוצה את החיים הטובים, דוד המלך מעיד בתהילים פרק ע"ג פסוק כ"ח, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אומר דוד המלך, אני קרבת אלוקים לי טוב. טוב לי, אתה יודע למה? שתי באדוני אלוהים מחסי לספר כל מלאכותיך. אומר, אתה יודע איפה שמתי את כל המחסי, את הכוונה, את כל ההשקרות שלי, את כל הכסף שלי, את כל הכוח שלי, את כל התקווה שלי. בהשם, בהשם אלוקים. לספר כל מלאכותיך. מה זה לספר כל מלאכותיך? הרבה פעמים בן אדם יש לו עובד באיזה עסק. מה אתה? אומר, אני ברוקר. מה אתה? אני בנאי. מה אתה? אני אינסטלטור. כן, כל אחד אומר, אתה תבוא לדבר איתו, אתה רוצה לראות אותו פורח, תתחיל לדבר איתו על העסק שלו. תגיד לי, בהשקעות, מה אתה אומר? זהו, פתאום תראה את הבן אדם. בוא נה, תקשיב, אל תשקיע בזהב, זה יורד, זה עולה, תקשיב, הביטקוין הזה, זה סתם חרטה, אל תשקיע בזה. הלו, לפני רגע הבן אדם שתה כמו דג, הבאת לו את הניסיון שלו, את הדיבורים שלו, פורח, פורח, פורח. למה? זה המלאכה שלו. אותו דבר אינסטלטור, תתחיל לדבר איתו, תקשיב, אדוני, עם הצנרת, עם הסתימה. אני פעם ראיתי כזה דבר. אתה רואה אינסטלטור מדבר בכזה התלהבות, אתה בטוח שהוא מדבר באיזה סוגיה. קושיה, תירוז. למה? יש פה סתימה, בוא אני אראה לך מאיפה זה. אתה יודע מאיפה זה הולך? זה הולך מכאן, אתה מכניס פה זה, זה נהיה פה. הצינור פה מתעגל, ובדיוק בצורה של הסיבוב, פה יש מגבונים. המגבונים סתמו, עלה לך מפה חזק וברוך. עוד רגע רקד, כאילו הוא פתר איזה תירוץ וקושיה של רבי עקיבא איגר. סך הכל סתימה, מה אתה מתלהב? אבל זה החיים שלו, זה החיות שלו. עוד יותר, אחרי שהוא משחרר סתימה, יש סתימה רצינית. הולך, מביא כלים, צינורות, פותח את הסתימה. יש לו חיוך כזה מאוזן לאוזן. אתה בטוח, הבן אדם הזה, אולי, או זכה בלוטו, או צריך, אם הוא תלמיד חכם, היה תלמיד חכם, זכה לתרץ איזה קושייה קשה. סך הכל שחרר את הסתימה, מה אתה שמח? מה, לא, תקשיב, אתה לא יודע איזה סתימה זאת הייתה. היה לך פה קילויים של מגבונים ולכלוכים ועניינים, ולא אכלתי והבאתי לחץ ואוויר ועניינים. מושא לך שיעור כללי, בהלכות, ביוב. הלו, זה המלאכה שלו, זה השמחה שלו. אומר דוד המלך, אתה יודע מה המלאכה שלי? לספר כל מלאכותיך. אתה יודע מה זה כל מלאכותיך? כל המעשים הנוראים והנפלאים שלך. ורק את זה אני עושה. רק את זה. כל היום עוסק בדברים הללו. רק את זה. שיעורי תורה, זיכוי הרבים. רגע, איך אני אצליח? שתי באדוני אלוהים מחסי. אני לא חושב איך. ולכן אומר דוד המלך, זה הסיבה שאני קרבת אלוקים לי טוב. כל הזמן אני בוטח בך. כל הזמן אני סומך בך. ולכן אדם שבא ועושה את הדברים הללו, אין ספק שתהיה לו ישועת עולמים. בלי חששות. אם הוא ילך בבחינה הזאת, שיבוא ויעשה את כל המעשים, כמו שאומר הכתוב, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, בלי מעשה וחשבון. בלי ספק יבוא ויצליח בלי חששות. כמו שאמר דוד המלך, ואני קרבת אלוקים. אתה יודע למה? אני בוטח בהשם, שתי באדוני אלוהים מחסי. לספר כל מלאכותיך. השם מזכה אותנו שנזכה להגדיל תורה ולהאדירה, נהיה בבחינת ברוך אומר ועושה, ונזכה לעלות ולהתעלות ולזכות את הרבים בדרך הטובה ביותר, אמן כן יהי רצון.
אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה. אני